מה קורה? ערוץ גורשטיין פליי, וממשיכים בסייבר פאנק אחרי הרבה זמן שלא נגעתי בו. בוא נמשיך. בינתיים הוא זה סבבה, משימה לפני כן שהיינו היה קטלני, קצת יריות, קצת בלגנים, ואנחנו עוזרים לפניהם עכשיו להרוג מישהו או להציל מישהו או משהו כזה. בוא נתחיל, אני עשיתי, לא נתן לעשות סייב, אני רוצה לראות ממטף הוא עצר לי, מקסימום, נראה מה נעשה. יופי, אנחנו באוטו. תודה, ויהיה, אני יושב בתוך פניהם. איזה קטע, תראה, אני יושב בתוך האוטו. בסדר, לא חשוב. אני הנהג בתוכם, נמצא בתוכם. אתה מבין על מה אני מדבר? אתה מבין על מה אני מדבר לכם? אתה מבין על מה אני מדבר? או לא? Know how you feel. לפחות אני רואה איך היא בנויה. Someone betray me just like that once. And did you make them pay? Never got the chance. Someone else got to him first. But if they had it, would you have done it? No. One thing I've learned in Night City is that sometimes revenge is not sweet. Always stand to lose more than you might gain. I don't think I'll ever play by Night City rules. אתה מבין על הבאגים האלה אני מדבר, אחי. על הבאגים האלה אני מדבר. על הדברים האלה מדברים, אתה רואה? נו, מה תגיד על זה? מה תגיד על זה? Are you ready? אתה מוכן? Let's get him. בוא נתפוס אותו. צריך לתפוס פה מישהו. הוא נמצא בתוך המנהרה הזאת. יש לי כמה זה, יש לי כמה תחמושת יש לי. כמה תחמושת שלא יהיה לי מצב פה שיגמר לי הכדורים. וואו. מה קורה? אח כדורים. חזר כדורים דבר ראשון. לא, מה באתם אחרת? נו, תכופף. רגע, חבר'ה. נו, תרים את הראש. או, בול בראש. הוא לא מת אבל. ואללה, אחד הלך. ראית את זה? אופה, מת. אה, זונה, אנחנו זורקים רימונים. איך הוא פגע בי? בום, מת. תן לו. זה, אם אתה עושה את זה יותר מדי חזק, אתה רואה, זה קטלני. אתה מוריד לו ישר כמה מכות. נו, תכופף לו. תראה איך הוא זורק רימונים. רק רימונים הזין הזה. עוד פעם. מי פוגע בי? יאללה, תמות כבר. איפה יש פה צלף? מי מסתכל שם? וואו, כמה אנשים יש פה? איפה הבאת אותי? של המטומטמים. עושה את זה דבר ראשון. זה אתה פורץ לו אתה פורץ לו ואתה מוריד לו כביכול קצת מההגנות והוא נהיה יותר חלש. יאללה, מי זה הספרינטר הזה? הופה, מישהו שורף אותי. הזין הזה. הזין הזה הוא עושה את רון, הוא עושה את כל הבלגן הזה. יש פה צלף גם. נו, תעשי כבר משהו. רואים אותו. עכשיו שכה עוד שנייה נגמר לי הכדורים ואז נראה מה נעשה.
שם? אחי, אז זהו, איי איי איי. איי איי איי. מי זה יורק? אין לי כדורים, יופי. יופי, נגמרו לי הכדורים. שחק עם אקדח? מה נעשה? הזין הזה לא קם מישהו. יש פה את הצלב. יש פה את הצלב שלא יוצא מישהו. לא רוצים, לא רוצים לצאת מהמחבוטר. בוא ננסה לבוא אליהם. חוץ! אוי, פנסונה. אני אנסה לעלות אליו. נו, תן לו כבר! מה, הנשק הזה על הפנים? יופי, נגמר הכדורים. נגמר הכדורים גם בזה וגם בזה. תעמוד כבר! יאללה תראה! אוי, הסבל! מי זה עוד יורד? משט גם סביאן שלו. תביא את ה... מי זאת? אחי, אני כדורים בשיט. מי נשאר פה עוד? יש פה עוד חמור. תביא, תביא, תביא הכל. כמה ירוקים יש פה. תראה את הדפוק הזה. ראית? שתיים כאלה אתה עושה לו, הוא מת. יופי. עוד אחד. מי? איפה? זהו. זהו, גמרנו. גמרנו, וכרגיל לא עשה, היא לא עזרה לי בשביל. היא לא עזרה לי בשביל, מה זה? בקושי עזרה לי, בקושי עזרה לי, מה? תביא הכל, תאסוף כל מה שיש, נצטרך לבחור את זה, נצטרך לקחת נשקים, לשדרג נשקים דחוף. וואו, תראה כמה ירוקים. וואו, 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 תראה כמה נשקים, יש פה כמה דברים, יש פה לאסוף. לאסוף הכל. הלבנים, הלבנים איך, איך שאני רואה זה סתם הכי חרטה. אין לי מקום. לא זה. איפה אינוונטרי? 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 זה נראה? זה צריך למכור דברים. כי אין לי מקום. זה למשל תעיף, זה תעיף. זה תעיף. תעיף, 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 תעיף. זה הנשק תשאיר, זה תעיף, כל זה אני מוכר, אני מעיף. יש לי כמה נשקים חזקים וזהו, בגדול, לא צריך יותר מידע להשתגע. Hello, Rogue. Pan Am. What
What did you say again? Solve your own problems? Clean up your shit? מה יש פה לקחת? One shit cleaned. Happy? And the 6th Street merch? Nash can't deliver it anymore. But if you ask nicely, I might be able to help. בוא נכדורים, דחוף צריך. I take my cut up front, honey. But I guess I'm touched. Was actually wondering if you wouldn't forget about this while you were up chasing down a vendetta. כסף. כסף תביא גם. נו, זהו, סיימנו פה, איפה היא? פנם. איפה? זהו? Let's go. Let's get out of here. בואו נתחפף מפה. זהו, אבסוטה? One bitter cold bitch that broke. Opa, think she might have lost the plot. Mean to say she used to be sweet and alluring? Never that. But she's no stranger to the other end of the stick. Think she might need a nice strong shock. So, Nakamabu? Hey boss, got your cargo. Hey boss, is she the mitan shka? No, no fast. No, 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 no. Come on, let's meet. Kadima, bot pakish. Sunset Motel. Sunset Motel. I know you're not kidding. I'm certain to be there. Okay, I arranged our meeting. Let's do the deal and start working on Hellman. Agreed? Should be fun. No, דודתי, חשב דוד בטלפון. זהו, היא עכשיו הולכת לתת למישהו את הסחורה, ואז אנחנו מתחילים לעבוד על המבצע של ההצלה של אותו בן אדם ש... על הרחפה, על הרחפת הזאת. עוד פעם היא נוסעת 65. בוא נהיה פה 100, כאילו, לא נוסעים 100 פה. אוטו כזה זה רק 100. לא פחות. לא פחות. מה קרה לא מדברת פתאום? רגוע. נוסעים למלון סנסט. הנה, נראה לי זה. זה נראה כמו מלון. כן, הנה, בבקשה. נראה לי שהולך להיות פה פעם קטלה. They're here. Epo. Let me do the talking. Sense in trouble? No. At least I don't think so. Olekhot bayot? Ani khoshevet shelo. Khape adam. Bamikir akhi garua. Hey boss. Hey boss. Panem. How's me? איך נש? He seemed to be answering his phone. Don't call him anymore. הוא לא מעניין הטלפון שלו. There's no need. You got balls, girl. What's this? מה זה? A bonus of some sort? Bonus or משהו? Just here to keep you in line. Ooh, got a little more sass than Nash, do you? Wait and see. I like this one. There. הנה, ככה. First class merch. כן, זהו, זה, הכל טוב. So, everything's in order? Check your account. Should be pretty plush in a couple of minutes. It's been a pleasure. But I believe Rogue's the one who is to pay me. You're all right. Think you earned a tip. Let's roll. מה הייתי, אני לא מקבל כסף? That went well. Come on, let's get a drink. קדימה, בוא נלך לשתות. Raffin's wiped, 6th Street's pleased. Pretty good day for Pan Am Palmer. The day's not over yet. You still have a chance to piss me off. אז... פעם, עוד פעם. פעם מרגיש לא טוב. תוכל להקיב. תוכל להקיב או תוכל לשתות עכשיו, אה? Hello, Noah. Hey. New biz or new friends back there? Take a wild guess. Is everything good with you? Did those bozos come around again? Raffins? Nah, it's been quiet. They'll be back, sure enough. For this place to seem worse. What's on the roche? What can I get you? Brosif.
two of them. So that package for Street, what was it? You didn't peek? Valoperidol. Drugs for the cyber psychos in our midst. They trade in them? Birot? Yes. They have deals. With black clinics, rippers. Cheers. L'chaim. Here's to what's yet to come. למשה, to what's to come. עומד להגיע. בואו נו, תראה איך היא דופקת את הבירות. זאת אישה תיינית. Another one over here. דווקא בקבוק ככה מכלום. Thanks, Noah. Cheers. Let me know if you need anything else. דווקא בקבוק, תראה, בשלוק אחד. בואו נזרע. תשתה. All right. Time we look to my needs. What's the plan for help? I've come up with a plan. A first draft. But I need to sleep on it. Work it out. Then we can talk about the details. I think it best to rent rooms here. Just to stay in the area. We'll get to work around midnight. It'll help keep us out of sight. Agreed? Skin? Maybe we rent just one room. אולי נזכיר את חדר אחד. Noah has two twin beds in every room. We'll save some money. Not quite what I had in mind. לא, מה שעלה לי בראש. Just what did you have in mind? מה עלה לך בראש? Just, glad to have met you. So I thought... I'm glad we met too. That could have been a damned tough day. But thanks to you, it all went well. Maybe... calls for a little celebration? Sure. We can celebrate. Opa. But not today. Ah. Yeah, kalba. No, I will need a room. Twin beds. Just for tonight. Eze kalba. I'll go catch a few wings. Zeo, tolech, elf tolech. Ugh. I'm starting to feel that stress go away. I'll probably be out as soon as I hit the sack. You had better get some rest too. This is only the beginning. That's the plan. שנו חדר אחד וככה את זורקת זה? אופה. אופה, תחמושת. יש תחמושת בחדר, קטלני. אופה, שתי מיטות, איזה בסה? זהו, תלך לישון? תראה לנו זה. פשי, גורל לך לישון. לילה טוב. אופה, נעלמה. כמה שעות אחרי זה? איזה מתקשר. My name is Dakota Smith. If you're looking for jobs out here, you will find them with me. Dakota Smith. Name's V. Thanks for the intel. Things flow differently out here. Keep your head on, city kid. איפה היא נעלמה? מה זה? כל החרטות שאני אוסף פה, אני לא יודע אם זה שימושי בכלל, כל המשקעות, כל השטויות האלה, מה זה? איזה דברים האלה? איפה נעלמה? הופה. מה קרה פה? אוקיי, מה אתה רוצה? בסדר, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה, היא שמה? בחנייה? כבר תבואו, בשחק עם האוטו. היא כבר עם האוטו. מה, את רצינית? Can I help? אני יכול לעזור? No, you can't. לא, אתה לא יכול, אני אסיים את עוד שנייה. Let's put a pin in it for now. שורה לקחת? צריך תחמושת דחוף. הופה. איזה מקומות יש תחמושת, זה משהו לא נורמלי. No, you can't. I'll be done soon. The raffins left are crooked as a bag of snakes. יש לי אש, יש לי זה. זה מה יש נראה לי קטלני. Did
Did you sleep all right? ישנת טוב? Can't complain. לא יכול להתלונן. Come up with anything? עלית באיזה רעיון. As a matter of fact, האמת? I did. כן. Look here. תסתכל פה. Okay, tell me. Okay, תגידי לי. Where the wrench? אנחנו? The cutter is the AV. Wrench. And the screwdriver is where the AV should bury its nose cone in the dust. Okay. Now, you must be wondering how we get the AV to do that. That old HMG of yours. My gun will be useful elsewhere. This caliber would barely dent the armor of a heavy hitter like that. There are other ways. Here. The clamps are solution. A Satwave power station. Huh? Why down the AV there, at that exact spot? Because once it's on the ground, we'll have to locate it and grab your target. As fast as we can. And the terrain there is typical California desert. Flat, dry, and empty. There'll be a big old sitting duck. Satwave power station? Yes. We need to break into it. So far, so good. But then what? And then we strike. We hit the AV with an EMP. Of course we do. As soon as the AV is in range, we cause an electromagnetic pulse. The onboard electronics should fail outright. Meaning what? Engines will shut down? Everything will shut down. Engines included. Drive, navigation, communication systems. Opa. Aren't you, counting chickens? We can't actually know the AV will fly over the station. Of course we can, but we don't have to. You'll see. It's bound to be quite a ride. But not one you'll regret. I've got everything planned out. All right. Let's ride. Great. So, you רוצה לעשות משהו לתחנת כוח הזאת בשביל לייצר שדה מגנטי וככה זה יפגע בחללית ואז זה משתק את כל הדברים שיש בחללית ואז החללית אמורה לנחות ואז אנחנו אמורים להגיע לחללית ולקחת את הבן אדם הזה. זה התוכנית בגדול. Gov or Corp. Is there any difference? אז עכשיו what do you think pulls the government strength? I'm just wondering whose toes we're about to step all over. V, look around. It is simple. Everything you see is owned by a corporation. V, תסתכם סביב. כל מה שאתה רואה זה corporation עובדים על זה. And now for something completely different. Weirdest thing you've ever transported. Go. What? Are we playing 20 questions? Come on, answer. The deputy finance director of Kaukaz. That's chauffeuring, not smuggling. He rode in the trunk. Flatlined. Really? Dead? A long story. Maybe someday I'll tell you. You like to mess with the corpse, huh? Whatever gave you that idea? Oh, wait. Scratch that. Come on, Blade Runner. Mash, the Raffens. Blade Runner, Blade Runner, Blade Runner. You just like to mess with everyone. Well, then I suppose it's a good thing I'm on your side, isn't it? Mm-hmm. עושים לתחנת כוח, שם צריך לפרוץ בפנים ולייצר איזה שדה מגנטי שאמור לפגוע בחללית. כמעט הגענו. אנחנו נעצור פה לשנייה. למה? למה עוצר פה? We need to calibrate you with the turret. I want you to be able to use the gun too. It should up our chances in turret, general. עם ה... מה זה turret? כלי נשק? כלי נשק? Connect here. תתחבר פה. לאן? How should I connect? Personal link? How else? Just watch the jack. Sometimes you have to jiggle a little bit. Wired in. Wait a moment. Diagnostics first. Shit, it keeps giving me an error. Let me work around it. And now, Pan Am, here's Johnny, out in the middle of bumfuck nowhere. Great work, V. Hey, I think your implant has a virus. The one in the name of V. I've got a bioprocessor in my head that operates independently of me. Probably why your diagnostics flagged it. Mm-hmm. Okay. But no data will leak out of it through the personal link. Your ride's secure. Fine. I trust you won't fuck anything up. Okay. Here goes nothing. See that pile of junk? Fire a short burst into it. I'll take care of the calibration. Oh-ho. Oh-ho. Hey, if you
you'd rather daydream, please wait until we're done teleporting. Good. Next target. כן, אבל סתם, זה פוצץ בגלל שזה שם חומר נפץ. אוקיי, just one more. עוד אחד. longer round. בוא נראה, נעדו. לא קורה כלום. Great. We're done, I think. סיימנו. זהו, זה כל הסיפור. And that wasn't so bad, was it? יאה, את רצינית. Calibration's fine, but your soft could really use an update. Scanner, controllers, all a couple of generations back, at least. There's better tech in the bargain bin at a Kabuki flea market. I can help you with that, you know. Yes, sure. The most important thing is that it works now. So where's this power station? I know it's fun. We'll have a decent view from there. I just want to be sure the area is clear. Sabotage a corpo power station. Jump a corpo transport. Kidnap a corpo suit. Is this a plug for the word corpo, or do you have a point? Know what? You're starting to remind me of me. 50 years back. Minus the charisma. An impressive cock. Maybe we can just get along. Could be something to that, I suppose. What happened to us? It must have had some effect. You're more like me than you think. You'll see. It goes both ways. Maybe you're becoming more like me. Nah, no way. עכשיו בדרך לתחנת כוח, איפה תחנת כוח לזזל? זה התחנת כוח? All looks clear. The area looks deserted. I see no patrols. The huge thing is the collection unit. And see the antennas? Each antenna collects microwave energy from satellites in orbit. That's then converted into electric power. זה צריך לפרוץ לשם, בקיצור. Antennas run all the way down the interstate. Mm-hmm. And they're linked, which is to your advantage. We just need a mess with the collection unit. A chain reaction will follow. Each one of the antennas will emit an EMP burst. The AV will be like a fly headed for a spider's web. We just have to fire off the pulse at the right moment. Let's go get her. Once we reach the station, I'll set up a bypass for the detonator. You just overload the system. לפוצץ יצירה? רוצה לפוצץ? Overload the system? Yes, ma'am. When do I start? Though, hoping that's not too complicated. Is it? It shouldn't be. You just turn everything up as far as it'll go. Crank it up to 11. Got it. הבאתי טוב. עד לפה. את זה נמשיך בהמשך. עכשיו אני נלחץ על זה. What now? ואמורים לחכות. We should time our arrival to the AV flight. Got it. ואנחנו נמשיך מפה בדיוק מהאזור הזה. בדיוק מהאזור הזה. Time to roll. אני אעשה save.